שמי יונה קציר מנטקה, אני חולה פסוריאזיס כבר 35 שנים. אנחנו ממש חיים בשלום, הפסוריאזיס ואני. אנחנו מלווים אחד את השני ביום-יום. הוא מאהב מאוד נאמן, הוא לא לוטה שיניים, לא הולך עם אף אחת. וכשאתה לומד לחיות עם מאהב כזה, אז קל לך יותר, אתה לא מתמודד עם סטרסים, אתה לא בלחצים, גם כשהמצב שלי קשה לפעמים, אז קצת מסתירים, קצת מתשתשים, ואם אנשים שואלים שאלות, אז זונים להם ומסבירים להם, ולא מתחמקים מזה. אני אף פעם לא הסתרתי את העובדה שאני חולת פסוריאזיס, אני אפילו בגאווה אומרת שאני שמחה להיות חולת פסוריאזיס, כי מאז ובעקבות המחלה אני הרבה שנים מתנדבת בעמותה שלנו. בשנתיים האחרונות הייתי יושבת ראש העמותה, כיום אני מנכ"לית העמותה ואני מקווה להציע את העמותה קדימה ולהגביר את המודעות למחלה שפסוריאזיס זה לא מחלה מדבקת.